חברת Outdoor הינה חברה פרטית שהוקמה ב-1999, ממוקמת בקיבוץ משמרות ליד אזור התעשייה קיסריה. לחברה מחלקה מסחרית העוסקת ביבוא, ייצור ומכירה של גדר זמנית ומחסומים. לחברת Outdoor שני קהלי יעד עיקריים: אתרי בנייה ועבודה וכן אירועים המוניים. אנו יבואנים בלעדיים של חברת ZND ההולנדית, היצרנית הגדולה בעולם של מערכות גדר זמנית. כל מוצרי החברה עומדים בתקנים אירופאיים מחמירים. לחברה תהליכי ייצור מודרניים ומחלקת פיתוח שמשפרת ומקדמת את איכות המוצר והתאמתו לשוק המשתנה. המוצר הינו מערכת מושלמת לגידור זמני המיוצרת בטכנולוגיות מתקדמות הכוללות ריתוך בשיטת סמארט-וולד, משולשי הקשחה ורשת אנטי-קליימב. המערכת כוללת גדר מכמה סוגים: מעוגלת אורבנית, סטנדרט ופח. כמו כן, בסיסי כובד בכמה סוגים, תפסני חיבור, אלכסוני תמיכה, שערי אדם, שערי רכב, מסך הסתרה, שילוט בטיחות ועוד. הגדר מורכבת בשיטה מודולרית ונוחה לתפעול והובלה, הדורשת צוותים קטנים ומייצרת הספקים גדולים. משקל הפריטים קל, כל פריט שוקל מתחת ל-25 קילוגרמים. שיטת ההרכבה מאפשרת שינוי תוואי הגדר בזמן אמת והוספת שערים בכל נקודה על הגדר. בנוסף, קיים מגוון רחב של עזרים להתאמה מושלמת לכל סיטואציית אתר או לקוח. ברשותנו מלאי גדול וזמין של מערכת גידור מתקדמת, ברוב המקרים אנו מסוגלים לספק סחורה, הן במחירה והן בהשכרה, מהיום למחר. חברת Outdoor מעניקה ללקוחותיה מוצר איכותי, זריזות לוגיסטית ושירות מוקפד שיעמדו לרשותך כשתבחר לעבוד עמנו. לפרטים נוספים 1-800-300-550.